דיוויד. מי ינחם? את מנחם! מי ינחם? את מנחם! כאן מנחם העומס, אור ותום שוגר זזה, הפקות, והרי החדשות של יום שישי, שישי לשישי, של 4/9/2015, המע"מ יורד ל17%. ביבי אומר שיש כספים בקופה, הוא רוצה להחזיר לציבור. מי ינחם? את מנחם. מי ינחם? מנחם. באירופה בודקים גדר בלי מקליטים כמו בישראל. מיליוני פליטים מסכנים ומללים מאפריקה, סוריה ועיראק. מסכנים האנשים האלה. למה האנשים הלבנוונים לא מתייחסים אליהם כאל שווים? כי רק הכסף מדבר. כמעט לינץ' בחברון, ערבי הציל 5 יהודים. איזה איש יקר, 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 יקר. עבדאללה, אביו של איילן, שגופתו נמצאה על חוף בטורקיה, הגלים היו גבוהים והסירה התהפכה והילד טבע. איזה כאב לב, איזה עצוב, יא אללה. 4 מיליון פליטים, ואיפה סעודיה וקטר? אין יציבות ליבשת. חמלה, אך לא בהכרח סולידריות. ילד פליט הרכבת לסרביה. וכולם בהונגריה, אבל הם רוצים לגרמניה, איטליה. הונגריה זה מדינה יפה, אבל הם רוצים לאיטליה ולגרמניה. אביו של שר החינוך נפטר, ג'ים בנט. חמינאי, אם הסנקציות לא יבוטלו, אין ההסכם. האם המנהיג העליון של איראן רוצה לפוסס את ההסכם? דורש להביא לפרלמנט בטהרן. אם הסנקציות לא ישו, גם אנחנו נשת את התחייבותנו. וואי, לא רוצים את הירש, לא רוצים את הירש, הורים שכולים לא רוצים את הירש. איך אפשר למנות בן אדם שהורים שכולים לא רוצים את המינוי שלו? זה נשגב מבינתי. קצין משטרה ענה סוכנת סמויה. כל הכבוד לך קצין משטרה, אתה ממש ראוי לתפקידך. וואי. כסייפה בנגב, 2 פעוטות נדרסו למוות על ידי אביהם. וואי, זה נורא. הענק הסיני. בסין ובייג'ין, בכיכר האדומה שם הייתי עם הקאמרי, השגת כוח של הסינים. פיאט 500 דולר, 69,000 שקל. וואי, זה ממש בזול. ממש בזול. LG, סמסונג, סוני, סמסונג. עוגות דבש, טענת תפוחים מאגס פרסה, בוטיק סנטרל, עוגת דבש פיצוחים, עוגת דבש תפוחים. ימים של סליחה. אייפון 6 עולה 3,900 שקל. בורשטיין, מה עם בורשטיין? טל בורשטיין, רכבת זרים, יש מלא זרים, צודק, למה בישראל לא עושים ישראלים?
ואלה החדשות מהים. שרית, דיוויד ופנינה נחים אל הגג, כאן בפנקס שווה. מי ינחם? מנחם מגל הפליטים, מהאנשים העניים, מחברה דורסנית, מזנות, אלימות ושנאה. מי ינחמת? מנחם. מי ינחמת? מנחם. הדבר הכי שטוב הוא שמזג האוויר מתקרר מעט, זה הקר, זה מה שיש.